ברוכים הבאים לדנקאט, בית הספר הראשון בישראל לעיצוב שיער באינטרנט. היום אנחנו נמשיך להדים לכם כמה המסובך שאנחנו רואים בקטלוגים ובתצוגות שיער, כמה זה פשוט. יש כמה טריקים שצריך לדעת, היום אנחנו נדגים אותם, זה הולך להיות שיעור מאוד מעניין, נקרא עוד רגע. ובשלב הזה אנחנו מתיזים ספרי מרחוק. על מנת לנקות את כל הקצוות שיער. דנקאט, בית הספר שהולך איתכם יד ביד, בקצב שלכם ובזמן שלכם.